לא, אני לא מאמין. מה קרה? השארתי את האור דלוק. השארתי את האור דלוק כל הלילה. אני בגיל 30. איזה עוד חלומות היו לך שמה? הוא היה מלא. בחרת את זה כאילו. להתחתן, ילדים, להתחתן. קריירה. יואו! ואז... חתמנו על מסמך שאם שנינו לא נתחתן עד גיל 30 אנחנו נצטרך להתחתן! חכה לי! צריך להוציא כסף על שטויות כאלה. זה לא שטויות, אמא, זה חלום ילדות. של מי? שלי! סוף סוף אני מגשים משהו. עשיתי מסע ברכב צעצוע לאורך כל מדינת ישראל. זה החלום שלי גם. אני אומר, וואלה, אני רוצה לטייל חודש. מתי אתה תגשים אותו? אבל הבעיה, אולי אתה אין לך משפחה, ילדים, יעני, וזה. אתה מבין, זה בעיה. מישהו עושה משפחה, זהו. אם היית שואל אותי בגיל 18, אז הייתי אומר לך בגיל 30 אני כבר נשוי. אני גרוע, ברכיים שלי. זה היה חלום ילדות, שהיה לי ברכיים של ילד. נגיד, אתה תגיע לאילת, אחר כך מה תעשה? לא יודע, עוד לא חשבתי עד לשם. אתה עוד לא חשבת? אני חושב כבר במיוחד. כמה שאתה יותר מבוגר, ככה יהיה לך יותר קשה להחליט. כי אתה רואה עוד ועוד ועוד. נגמרה הבטריה. הכל היה להיות זהר. אנחנו סיימנו לתת נסיעה חינם לילדים בבוקר. ג'יזוס. אתה בטוח שזה רעיון טוב? כן. נראה לי שאתה תמות. לא, זה שטויות.